הוחלט ונלקחה שיבולת, תרכיבו החרבות, חמרה חמרה המעבולת. יצא הנח על השדות, הנח על השדות, אור הכרוב ואור הטרד עגבניה לכידון, אור הנחל מסחרר את אור החסה, אור הצלות, אור הטנק רתום לפרד, אור הסיירי הטור, אור הנחל מסחרר את אור ההאחזות. יקום חייל למשך זרע וחקלאי יקלה אל בול, יש נחל שיודע הערה לזרום כדי לתת יבול, כדי לתת יבול, זה פירושו של משק עזר, ככה ייכתב בדוח כל השקעה של צלום וגזר. היא השקעה לזמן ארוך, רק אל תעשה לברוך, בוא רק רוב.